אז מה, חבר'ה, כולם פה מתל אביב? Any tourists in the audience? Oh, thank you. Hi, how are you? Where are you from? Switzerland. אני פשוט יודעת משהו שקיי לא יודעת. אנגלית. You guys from Switzerland, hi! What do you do for a living, Shonin? What do you do for a living? My job. Yes. You doctor. לא הייתי מטופלת אצלו. טיפה של לב אין לו. אני מפה רואה את זה עם כל העשן. אני לא מדבר עברית. I'm counting on it. אני יודעת. ואני מטומטמת, אז מה? נו, יש דברים שאי אפשר לשנות אותם. So you from Switzerland, what is your name? אחמד. סוויצרלנד, פתאום כל רמאללה, נהיה לי סוויצרלנד. אין בעיה, מאמי. סוויצרלנד הם אפילו לא יודעים מה זה, כל הזבל שאנחנו מתעסקים איתו. אוקיי, so again, your name, I want to know it. אחנו. אני לא מאמין, זה כמו סבבה. אז אחנו, and how old are you? Try to guess. 30? 34. בוא ניקח את זה. לא, אין בעיה, it's fine, yeah, I'm 25, but you know. I'm very young, but still. Wait. Still. Okay, all right, and you love Tel Aviv so far? How's Tel Aviv been treating you? Why didn't you come in Eurovision, you poor? You say, כוס אימא שלהם הישראלים האלה שילשו את המחירים, אני לא בא? This is what you say? הכי חמודה. Any other places than Switzerland? Yes, hi, you sir. Or is it sir? Where are you from? Switzerland, yeah! Switzerland? Anybody not from Switzerland? Okay, איך את מגיעה לקהל בסוויצרלנד, חיים שלי? איזה שיווק היא עושה זאתי? שיווק ישיר לסוויצרלנד. אני כן? אני מייבת שם כאילו... This is the tourist from Switzerland? Okay, come to the stage! Come to the stage, I'll show you a magic trick. מי לא אוהב קסם? אני יודעת, אני גם קוסמת. בוא נראה. תראי עוד ש... אה, הוא חמוד. טוב, רגע, ש... תני לו כבוד, תני לו כבוד. אוקיי, אוקיי, סר, סר. Thank you, היי, אריגאטו. אוי, לא עשתה שעבה טוב. רגע. הוא לא צריך, מאמי. הכל נופל מעצמו. היי. היי. You is an... What's your name? This is מוחמד? אחלן, אחלן. אחלן. אחלון. כחלון. כחלון. מנסה לגנות פה קולות. זה לא הימין השפוי פה. רגע. פה זה הימין הלא שפוי. תביא אותו קדימה, שאירו אותו. אלידן מצלם, לא מלמטה. סתם. אוקיי. So your name is כחלון? אחנוק. אחנוק. You said אחנוק, no? You can call me Chris if it's easier for you. כל זה בסוף קוראים לה קריס. תגיד לי, מטומטמת. I brought you something nice to wear. אמרתי לך שאני קוסמת, קיי. בואי, אני מפגרת. זה קסם שלמדתי חדש. It's for you. For אחמד. אהלה, משרה. זה כמו... מוסלמי קוקסיני. כן, תשימי לה כזה שיראו לה רק את העיניים. זה פאודה all over again! ספוילר. בואי רגע, איך היא חמודה. In Switzerland, a lot of black people that you don't like? This is... This week is the fashion week, you have to come like this. ורגע, לא, לפני זה היא אמרה לי, אני 5 דקות צריכה להביא משהו מהאוטו. אמרתי לה, מה את צריכה להביא? אז היא אמרה לי, היא נגעה בחזרה, לא, משהו קטן. אז לא הספקת להביא? לא. אז הבאתי את המשהו הגדול. אז הבאת, אוקיי, אחמד. נכון כמו בסרטונים החרדים. קריס, whatever you want. אוקיי, so, what is your job? You already forget. לא, לא, that was me. איז אותה גברת בשינוי אדרת. זה פעם אחרונה שאת מופיעה פה בבלונד. אוקיי. אין מטומטמים. למה הוא יפה? So you have fun in Tel Aviv? I mean sex? Sorry? פתאום היא לא הבינה. You have fun sex in Tel Aviv?
Yes. Yeah. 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 You on top or bottom? Bottom. Yeah. Look, Maya, what about me? Should I have me call him up a CV? Yeah.